הרבה מאוד הורים שואלים אותי, מה זה לוקינג קליפ? לוקינג קליפ זה נועל חגורות שחייבים אותו בחלק גדול ממושבי הבטיחות האמריקאים. לדוגמה, כמו במושב הבטיחות האמריקאי הזה, שאנחנו מתקינים אותו באמצע, שאין לנו חיבורי איזופיקס, אנחנו חייבים לקחת את הנועל חגורות הזה, לחבר אותו על שתי הריתמות של המושב של הרכב, להפעיל מעט כוח ולנעול אותו באבזן. אחרי שעשינו את זה, כיסא יושב כמו בטון ולא זז. זה הלוקינג קליפ, נועל חגורות שחייבים אותו כדי לנעול את החגורה שהיא לא תזוז. רק בבייביסאר מתקינים מוסמכים.